נטע שלום, ברגהאוס, שמחה ממש להיות פה. איזה כיף לארח אותך, נטע קומורניק. נטע את נטע. איזה כיף, איזה כיף שבחרת לארח אותי, ממש וואי, הכי משמח, שמחה. גם אני שמחה על ההזדמנות ממש ממש, ככה להכיר אותך יותר לעומק כיף. ואת העשייה שלך. אז אני קצת אספר לפני זה, שאני מתרגשת ככה לארח אותך, ואת קצת על הרקע שלך עם הכשרה ותואר שני בתחומי אומנות, טיפול, חינוך ולדורף וחינוך יער, בעלת סטודיו יער לאומנות. ציירת ומאיירת, ומנחת ציור בר, שזה ציור בשטח טבעי, מנחת שפת הציפורים, מורה לציור, וממייסדי בית החינוך ילקוט הרועים, בית ספר יער בצפון הגולן. אז ממש ככה, את משלבת המון המון תחומים, גם אמנות, גם חינוך, גם טבע, ומעניין אותי ככה לשמוע מה היה הקליק הראשוני שהוביל אותך לשלב את כל העולמות האלה ביחד. תודה, נטוש. דבר ראשון, ממש משמח להיות כאן ולהיות מרואיינת בידייך הטובות. אני גם לומדת ממך הרבה, אז זו ממש זכות גדולה כאילו לשתף פעולה בדבר הזה. אמ, הקליק הראשוני שלי לציור בטבע, אני חושבת היה מאז שאני זוכרת את עצמי, אני מאוד מאוד אהבתי ליצור בטבע. אני חושבת שאחד הדברים אולי כשאנשים שואלים אותי כזה, מתי זה התחיל? אז אני אוהבת להגיד שזה פשוט התחיל ולא הפסיק. כאילו יש אנשים שזה פשוט מין מפסיק להם באיזשהו שלב, אולי כי מישהו אמר להם משהו, אולי כי פשוט עברו למשהו אחר, אצלי זה פשוט התחיל ולא הפסיק. והאמת שבאיזשהו שלב הייתה הפסקונת קטנה שהייתי צריכה כנראה בשביל להתארגן על עצמי ולהבין שזה הדבר שאני הכי רוצה לעשות. אבל בגדול כן, כאילו גדלתי בחיפה במקום שהוא ליד חוף, כאילו ליד ואדי שמוביל לחוף. והייתי יכולה לצאת מהבית ולצאת לטבע, וזיכרונות שלי של לשכב כזה בשדה מלא פרחים באמצע עיר, ולמרות זאת, ולאהוב מאוד ליצור ולצייר בהשראת הטבע. אמ, ובאיזשהו שלב בנערות שלי קרה משהו מאוד מאוד מיוחד, שבעצם הייתה לי זכות שהייתה לי מורה מאוד מאוד טובה לציור, לאומנות, שבעצם היותה אה, פשוט האירה לי את הדרך ואמרה לי, את עושה משהו שכדאי לך להמשיך איתו. ואני חושבת שזה, בשביל אנשי חינוך, אני תמיד אוהבת לספר את זה, כי יש שם משהו שהוא כל כך משמעותי לנערה או לילד שרואים אותך ואומרים לך, וואלה, אתה על המסלול, אתה במקום מאוד מעניין, תמשיך להתעניין, תמשיכי להתעניין. ואני לא יודעת אם לספר את זה עכשיו, או כבר כשנגיע לרעיון שלנו, כאילו, אולי נרחיב על זה בהמשך. אבל בעצם משם התחילה הדרך, ובאמת בזכות אותה מורה גם אחר כך המשכתי ללמוד איור וציור טבע אז ולעשות את אני זה אשמח היום. ככה באמת לשמוע ממך, את מספרת בעצם על הדבר הזה שהמורה לאומנות כזה חידדה לך שהוא הדבר שלה, והתחושה שלך בתור ילדה שמאוד מאוד אהבה את השהייה בטבע והרגשת מאוד נעים בטבע, ואני מניחה שגם היית קצת יוצרת בטבע, ויש המון אנשים שככה החיבור לטבע הוא אחד התחביבים שלהם. אבל אצלך זה כבר עבר, זאת אומרת, לקחת את זה צעד אחד קדימה. ומתי, איפה בדרך בעצם הבנת שהחיבור לטבע הוא לא רק תחביב, ואת ככה ממש רוצה לשלב אותו כחלק מהעשייה שלך באומנות, העשייה החינוכית שלך. ספרי לנו קצת איך זה התהווה. כן, אז אני חושבת שבאמת הרבה שנים לקחתי את זה כאילו ראיתי את זה כמין תחביב באמת, או כמין משהו שאני אוהבת לעשות, אבל הוא כאילו חלק מהדרך שלי, אבל הוא לא הדבר. אמ, ואני חושבת השינוי הגדול קרה זה כשהפסקתי באיזשהו מקום להקשיב
לקולות מבחוץ, הייתי בת איזה 20 ומשהו, וכזה היה הרבה קולות כאלה של תואר, ושאת צריכה משהו רציני בחיים, או משהו כזה. והקשבתי להם, זאת אומרת, הלכתי, עשיתי תואר ראשון, עשיתי תואר שני, והחדרים הסגורים, והאווירה שאני לא פוסלת את זה בכלל, זה נהדר, יש אנשים שזה מה שהם צריכים, כאילו שזה מה שהם רוצים, אבל לי זה היה מאוד מייבש, וברגע שהבנתי שאני פשוט רוצה להיות בטבע וליצור, למרות למרות קולות מבחוץ שהם נורא כזה, אמ, שאני פשוט לקחתי אותם, כאילו חשבתי, אוקיי, אם אני לא אלך כמו כולם, אז אולי